Deja de comer azúcar, por favor. Yofi, la chipoví. Zero must speak. יש כאן גן ילדים. זה גן גינה. אני צירפתי אותה ורצתי אליה ופתחתי אותה. עוד שני היו עובדים. יש פה שמונה גני ילדים. כמו אבא של ילדים. ילדים בני 9 לבוא פה את הכביש. אתה יודע איזה מהירות הם חסים פה? אני גר פה מעל הבית. חסים, הנה, גברת, בואי תגיד לי. בואי תגיד לי, איזה מהירות הם עוברים פה? גם אני גרה פה בצפון. אנשים חסים פה מהירות של 90-100 קמ"ש. אנחנו נדאג ונעשה כל מה שאנחנו יכולים שיהיה כאן במפרים. מה, זה חיים של ילדים, ילד פה נדרס כבר. יונתן, בוא לידי. היו פה אנשים מבוגרים ש... אני מעדיף שיפריע טיפה לדיינים מאשר שיהיה לנו פה ילד מת. תראה, אנחנו מסכימים. הם באים לפה, אפילו אם הוא רוצה לעצור, הוא לא יכול לעצור בניו יורק. לא, הם עוברים פה. איזה פילומים,